הבא, בלב אוניברסיטת תל אביב פועל אקוסיסטם ייחודי שהופך רעיונות ראשוניים לחברות ענק שמשנות את פני המציאות. השבוע רשמה קרן ההשקעות של האוניברסיטה, טאו ונצ'רס, הישג מרשים במיוחד. חברת הרחפנים אקסטנד שצמחה בין כותלי הקמפוס צפויה להיסחר בנסדק לפי שווי של $1.5 מיליארד. במקביל נחשפת לראשונה חברת הסייבר זניארד שמבטיחה לקצר עבודות פענוח של שבועות לכדי שעות בודדות באמצעות בינה מלאכותית. נמצא איתנו נמרוד כהן, מייסד ושותף מנהל בקרן, שהיה שם עוד שהחברות האלה היו רק חזון על הנייר. שלום נמרוד. אהלן. טוב, אתם, האוניברסיטה, קמפוס, איך הופכים קמפוס אקדמי בעצם לחממה שמייצרת חברות טכנולוגיה כל כך מצליחות? היום אנחנו מרגישים שזה מתבקש, כי בסופו של דבר חדשנות טכנולוגית ועומק טכנולוגי ואנשים יצירתיים שחושבים וחוקרים, הם נמצאים במקומות האלה, נמצאים הרבה פעמים, לא רק, אבל הרבה פעמים סביב מוסדות אקדמיים. המפתח הוא לייצר להם את האקוסיסטם השלם שמאפשר להם ומפרה אותם לקחת את הדברים האלה ולקחת אותם קדימה, כי ברוב המקרים לא עושים את זה, או כי אין את הרוח היזמית, או כי אין את האקוסיסטם שסביב הדבר הזה. וכבר כמה שנים טובות סביב אוניברסיטת תל אביב באמת עובדים קשה כדי לבנות את האקוסיסטם הזה. התחלנו במידה מסוימת קצת הפוך מראש הפירמידה, כשהקמנו את טאו ונצ'רס לפני משהו קרוב ל8 שנים. אבל גם קצת לפני וגם מאז, אז אנחנו בונים ממש אקוסיסטם שלם כדי שכל מי שעובר באוניברסיטה ידבר את השפה של יזמות, יהיה לו את הכלים איך לקדם את זה, החל מתוכניות אקדמיות שלומדים דברים שקשורים ליזמות, דרך דברים הרבה יותר פרקטיים, דרך הקמה של הסטארט-אפים, ולאחר מכן אנחנו, במקומות שזה רלוונטי, אנחנו גם יודעים לשים כסף ולעזור להם להפוך את זה לחברה. בוא ניקח את אקסטנד כדוגמה, השקעתם שם שלא היה להם אפילו מוצר, לא לקוחות, ואפילו לא כיוון אמיתי, חברה שמתעסקת ברחפנים. מה עובר למשקיע בראש שהוא כותב צ'ק של $100,000 רק על בסיס של אני מאמין, לחיצת יד, זה שני אחים הרי שהקימו את החברה, אחד מהם היה פה לפני כמה חודשים. נכון. בסוף אני מה שנקרא משקיע פריסיד, זאת אומרת בשלבים מאוד מאוד מוקדמים. אין עדיין מוצר, אין עדיין לקוחות. מהניסיון שלי אני למדתי שבסופו של דבר, ב100% מהמקרים, היזמים ישנו את מה שהם מציגים בהתחלה. זאת אומרת, מה שמציגים לך בהתחלה זה לא מה שיהיה בסוף הדרך. יכול להיות שזה ישתנה קצת, יכול להיות שזה ישתנה המון. לכן אני שם הרבה פחות משקל על איזה פיצ'רים יש ובאיזה צבע יש, וזה פחות מעניין. מבחינתי, זה קודם כל היזמים. יזמים, יזמיות. האם זה אנשים שאני מרגיש שהם סופר מקצועיים, הם מבינים את המסע המאוד קשה הזה. אני מבין שזה אנשים שכבר עשו פעם אחת. נכון. אביב ומתאו כבר עשו, מכרו חברה שנקראת ריפליי לאינטל, ואז הם סיימו בעצם את התקופה שלהם שם. ובעצם מתחברנו. זה התחיל בזה של בואו תעזרו ליזמים שהשקענו בהם, אתם כבר יזמים סדרתיים, ואז גם המשרדים שלנו נמצאים ליד הבית שלהם, אז זה גם היה נוח, הם התחילו להגיע אלינו, לחשוב על כל מיני רעיונות, התחלנו לחשוב על זה ביחד. היה חיבור מאוד טוב ברמה האנושית, שאני חושב שזה קודם כל מה שחשוב לנו כמשקיעים, וגם יזמים צריכים, אני חושב, לא פחות לשים על זה דגש. והרגשנו שאנחנו רוצים לצאת למסע הזה ביחד, שמנו את הכסף הראשון, גם הם שמו קצת כסף בהתחלה. התחלנו לחבר אותם ללקוחות פוטנציאליים, שב"כ, צבא, כל מיני דברים כאלה, ופתאום זה תפס כיוון. אז בסוף, משהו שצמח בתוך המסדרונות של אוניברסיטת תל אביב, הופך למוקד עניין, החברה גדלה עוד לפני ההתעניינות של טראמפ וכו', אבל פה זה הפך להיות קצת ספייסי, כי משפחת טראמפ מתעניינת. איזה צד במשפחה ומה הם חיצו ברחפנים ישראלים? הצד הטוב. הצד הטוב, כן. תחליט אתה מה זה הצד הטוב. אבל משפחת טראמפ, כמו הרבה אחרים, אני חושב שהם רוצים לחבור לדברים שמצליחים. ואקסטנד הצליחו להגיע למקום שבו הם אחת מחברות הרחפנים, או אחת מחברות אפילו הרובוטיקה, אם אני מרחיב את זה, הכי מתקדמות בעולם. הם באמת, הם מצליחים לקחת מכרזים. יש המון חברות לרחפנים, למה הם? כי הם באמת מביאים זווית ייחודית. קודם כל הם מביאים הצלחות, הם מוכרים ל-DOD, הם מאות אלפי מערכות הפעלה שלהם כבר בשטח, זה כבר לא תיאורטי. אני שואל אותך, אבל אני קצת מכיר, כי השותף שלי במקום אחר, הוא יועץ בכיר שם, אז אני חי את אקסטנד כמעט כל שבוע. נו, אז בוא אני אשאל אותך שאלות. יונתן טל, אתה מכיר אותה. אז אני אשאל אותך. לא, אני לא שואל יותר מדי, יש דברים שאני לא רוצה גם לדעת, אבל אני יודע כמה החברה הזאת עושה וכמה... אבל שהשקעת גם בתחילת הדרך. לצערי לא. אני תמיד late bloomer. כן. איך החברה הזאת? היא בעצם התחילה כחברה למרוצי רחפנים, ככה היה הרעיון הראשוני, והפכה למכונת מלחמה שבעצם מצילה חיים בצד הגנתי, אני יודע שגם בצד ההתקפי. ידעת שהם הולכים לעשות פניית פרסה כזאת דרמטית, או תפתיע גם אותך? אמרת קודם שאתה לא אמרת שחברה משנה את הדרך שלה במהלך הזמן, אבל להפוך מחברה שמייצרת רחפנים למרוצים,
לשוק הביטחוני, זה מהפך. תמיד יש לנו את הסיפורי גבורה, ידענו את הצורך, ראינו את הזה והחלטנו להשקיע לא, זה לא היה המצב. הסיפור האמיתי הוא שבאמת אביב ומתאו סיימו את ההתעסקות שלהם עם ריפליי, ששם הם התמחו באוגמנטד ריאליטי ווירטואל ריאליטי, הם חברו לבחור בשם רובי, שהוא אלוף הארץ בהטסת רחפני מרוץ. זה מה שעושה, הוא הקים את הליגה הזאת, כאילו מומחה על. התחילו לחשוב ביחד איך אפשר לחבר בעצם בין הדברים האלה. כי אני לא יודע אם פעם ניסית להטיס רחפן מאוד מאוד קשה. אני הייתי בין הראשונים בארץ שהטיסו רחפן. אוקיי, כמה הרסת לפני שהצלחת? לא, אני מצטער שאני אומר לך, אני הטסתי פנטום 4, זה היה ממש, אני לא האמנתי כמה זה קל. אוקיי, אז אתה... עלה לאוויר, ימינה שמאלה, אתה אומר לו תנחת חזרה, אתה יודע, זה היה כלום. אתה יודע, לא הרגולציה, אז טסנו, כאילו, טסנו את זה בכל מקום, מעל התעשייה האווירית ברמת השור, כאילו, אף אחד לא אמר כלום, אף אחד לא יודע מה זה בכלל. כן, אז אתה לא משתמש סביר, מה שנקרא, אתה משתמש מתקדם אולי, אבל... יכול להיות, כי אני אוהב טכנולוגיה, אז אני מתחבר. יכול להיות, אבל מאוד קשה להטיס רחפן, כי להטיס רחפן ברמה מאוד גבוהה, זה חודשים של הכשרה. ובעצם מה שהם אמרו, בואו נשנה את הקונספט הזה, שצריך להיות ליד הרחפן, או ליד הרובוט במקרה הזה, ולראות איפה הוא נמצא כדי לשלוט בו. בעצם בואו ניתן לבן אדם לחיות כאילו בעצם חלק מהמוצר, מהרחפן עצמו, ואז הכל הרבה יותר אינטואיטיבי. אתה שם משקפי אוגמנטד ריאליטי, אתה רואה מה שהרחפן. אני עכשיו באופן עקרוני יכול מפה להטיס רחפן בטהרן. כן, ואתה בעיניים רואה מה שהוא רואה. ואני רואה מה שהוא רואה. כל הסיפור של ה-FPV, נכון, ובשלוש דקות, פעם היה צריך 3 חודשים, בשלוש דקות כל אחד שנמצא פה באולפן יכול להטיס רחפן עכשיו בטהרן ובתוך בניינים. זה נשמע כמו מדע בדיוני, והדבר הזה מציל חיים. כי אם אתה חושב על חייל שצריך להגיע עכשיו לבניין ולסרוק אותו כדי לראות האם יש שם או... טוב, הדבר שהכי, אני לא יודע אם זה קשור, אבל שעם חמינאי, סינואר. עם סינואר, כן, שראינו את הרחפן ו... נכון, אז זה מה שנקרא על פי פרסומים זרים, אז בעצם הרחפן של אקסטנד הוא זה שצילם את הצילום הנחמד האחרון של סינואר, אבל זו דוגמה שמאפשרת בעצם להעצים to extend בעצם את היכולות שלנו כבני אדם, לא משנה איפה אנחנו נמצאים, לתת לנו יכולות לא לסכן אותנו ולאפשר לנו לעשות דברים מטורפים. אתה יודע, זה דוגמאות, יש גם דוגמאות שהם הצילו חיות, הצילו עית שהיה תקוע על איזה הר ולא יכל להכיל אותו, ההורים שלו. אז באמצעות הרחפן האכיל אותו. זה סיפור אמיתי, יש איזה וידאו, אני יכול להעביר לכם אחרי זה, שרואים את הרחפן, מאכיל את העית עד שהוא נהיה מספיק חזק ויכול לעוף. זה לא חושב שזה מדהים. כן, זה באמת, אין גבולות לדברים שאפשר. אתה נכנס לספארי, אתה רואה רחפנים בכל מקום. בספארי, רמת גן. כן, AI יטייל בספארי ויראה רחפנים, ואנחנו נהיה בפנסיה. טוב, יש עוד חברה נקראת זניארד, יוצאת היום מהצללים. בואו ננסה להסביר לצופים איך בינה מלאכותית שלהם מצליחה לקרוא מחשבות של קוד זדוני שמישהו מנסה להסתיר. נכון, טיפה מורכב, אז אני אנסה רגע באמת לרדד את זה. יש היום לחברות סייבר או לכל מיני גופים רצון להבין איך תוכנה עובדת. כי אם עכשיו מגיע איזה קוד זדוני או איזשהו קובץ שאתה חושד בו, אתה צריך לעשות סוג של מה שנקרא reverse engineering, להבין אחורה איך התוכנה עובדת כדי לדעת איך להתגונן בצורה הכי טובה. ואיך שזה נעשה היום, יש בחברות גדולות יחסית, מה שנקרא חוקר סייבר, שאין המון כאלה והם מאוד יקרים, והם עובדים מאוד קשה במשך זמן יחסית רב כדי לנתח ולהבין את הדברים האלה. אז הצוות של זניארד, שברובו זה מה שהם היו עושים, הם חוקרי סייבר, בעצם אמרו, רגע, אבל יש היום כלים שיכולים לעזור לנו, יש AI שיכול בעצם לעזור לנו, ובמקום שצריך 10 חוקרי סייבר שהם צריכים לעבוד 3 שבועות או 3 חודשים כדי להבין משהו, אז יכול להיות חוקר אחד, או אפילו בלי, שמשתמשים בתוכנה בעצם, כדי להבין את כל הדבר הזה, והשימושים הם באמת אינסופיים בהקשר הזה, וזה מה שזניארד עושה, בעצם סוג של אייג'נט שיאפשר לנו להבין את התוכנה, איך היא בנויה, ובצורה הזאת יכולים למנוע הרבה פריצות. אז השקעת בצוות הזה, זה 3 חברים מ-8200, שכבר נכשלו והצליחו בעבר, עשו כל מיני ניסיונות, הדינמיקה ביניהם, זה מה שראית שזה מה שתפס אותך שם, או תפס אתכם שם יותר מהטכנולוגיה עצמה. זאת אומרת, הקשר בין השלושה האלה. קודם כל, הרקע שלהם המאוד מאוד רלוונטי. אני מאוד אוהב להשקיע ביזמים שהם חיו חיים איפשהו, הם נתקלו בצורך אמיתי ביום-יום שלהם, והם לא מצאו לזה פתרונות. ואז הם אמרו, אוקיי, אם הגוף שאני נמצא בו, הסביבה שלי לא מוצאת פתרון למשהו שאני יודע שזה קושי אמיתי,
והוא מספיק גדול ומעניין, אז אני רוצה לעשות את זה. אני חושב שזו הסיטואציה הכי טובה בעצם להקים מיזם, ולא כי שמעת על משהו אחר שהוא טוב, או צריך שם פתרון, אלא משהו שאתה חווית אותו. אז הם באים עם הרקע הרלוונטי, יש להם היכרות עמוקה, שבסוף חלק גדול מהמיזמים, הרוב האנשים לא יודעים את זה. הם נופלים לא כי השוק לא קנה את המוצר, ולא כי נגמר הכסף, אלא כי פשוט משהו בין היזמים לא עבד. גם כשמצליחים, גם כשלא מצליחים, יש אגו, יש קשיים, יש לחץ, זה מאוד מאוד קשה המסע הזה. וכשבאים חבר'ה שהם כבר מגובשים ועברו דברים ביחד, מבחינתנו זה נותן המון ביטחון. טוב, הקשר בין כדורסל להייטק, אנחנו שמענו על עמרי כספי, שאתה יודע, יש לו שותף שם בקרן שגם עושה חיל. אתה גם היית שחקן כדורסל, נכון? לפני, לא הגעת ל-NBA, אני מתאר לעצמי. עדיין לא. עדיין לא. מה הקשר בין היכולת לקלוע סל בשנייה האחרונה לבין האם יש קשר בכלל כזה? כי אני רואה כבר כמה כדורסלנים שבתוך העניין הזה, יכול להיות לזהות יוניקורן בשלב שאנשים אומרים לך, זה הימור מסוכן, תיזהר. אני חושב, אני אתן תשובה קצת יותר רחבה מסל בשנייה האחרונה. אני חושב שלגדול כספורטאי, בטח בספורט קבוצתי, זה אחד הדברים הכי טובים שאפשר לתת לילדים שלנו, כי הערכים, ולא צריך להיות ב-NBA בשביל זה, גם אם אתה גדל ומסיים איפשהו לקראת הצבא. מה שאתה מקבל כשאתה גדל כספורטאי, החל מהדברים הכי בסיסיים, להגיע בזמן, להיות מסודר, להתמודד עם הצלחות, להתמודד עם כישלונות, לא לוותר, להיות חלק מקבוצה, לקבל מרות, זה דברים שמבחינתי... תמיד אמרתי את זה לילדים שלי, גם אם לא תהיו בליגת העל וזה, יש אחד כדורגלן ואחד טניסאי זה דברים שפוגשים אותך אחרי זה בחיים, שמבחינתך הם obvious, אבל רוב האנשים שלא חווים את זה ולא גדלו ככה, זה שירים שהם לא קיימים אצלם. אז אני חושב שהמכלול הזה של הערכים ושל התכונות, זה מה שהופך אותך או משקיע טוב, או חזאי טוב, או כל אחד והמקצוע שלו, אבל זה סט ערכים שמשרת אותך בכל דבר שאתה בוחר לעשות בחיים. 7 יוניקורנים ברשימה שלך, מה אתה מחפש עכשיו לקרוא לו המפלצת הבאה? האם זה עדיין AI או כבר נמאס ורוצים משהו אחר? תראה, בסופו של דבר, אני חוזר רגע לתשובה שנתתי קודם. הרבה פחות חשוב לי התחום מאשר האנשים. אם זה אנשים שאני מסתכל להם בעיניים, וגם זה, ייתנו לך תשובה של צ'קליסט של דברים, מה אתה מחפש, בסוף, זה כמו הרבה סיטואציות בחיים, זה תחושת בטן אחרי 5 דקות, ואז אתה מסדר את העובדות שהתיישבו עם התחושת בטן הזאת. וצוות של יזמים או יזמיות, שאתה מרגיש שהם באמת באים לטרוף את העולם, והם מקצוענים, והם באים באיזשהו תחום שיש להם יתרון יחסי ביחס לאחרים, אני איתם. יופי, תמשיכו להצליח ולעשות דברים טובים. תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, אחרי מלחמת הפייק ניוז מטהרן, וגם האבטר הדיגיטלי לכל אישה. תכף חוזרים.